שלום תלמידי איזי ווי, בואו נראה את השאלה הבאה. אז בשאלה הזו מהעסקה מתרשים, שואלים אותנו בכמה פרקי זמן מתוך התשע שקיימים, המיקום היחסי של אמנון היה 4 במהלך פרק הזמן, אך גרוע יותר בסוף פרק הזמן. יש לנו 9 פרקי זמן, אנחנו מחפשים פרק זמן שבו אמנון היה מתישהו במהלך המיקום הזה, הוא היה במקום רביעי, אבל בסוף הפרק הוא הגיע למקום גרוע יותר. בעצם, כדי שאמנון יהיה במקום רביעי, אבל בסוף הפרק הוא יגיע, בסוף פרק הזמן הוא יגיע למיקום נמוך יותר, אנחנו מחפשים בעצם מיקום שבו אמנון היה לו הרעה במיקום, שאמנון בעצם היה לו דקה חלשה. כלומר, אנחנו נחפש קודם כל ריבוע שהוא אפור, לא ריבוע לבן. כי במלבן לבן בעצם אמנון בסוף הפרק, הוא יהיה במקום הכי גבוה שאפשר. שזה בוודאות יותר גבוה מ-4, אם הוא היה בתוך 4 במהלך הריצה. אז יש לנו בעצם 4 מלבנים אפורים. נבדוק אם בכל אחד מהם הוא היה במקום 4 והוא סיים במקום נמוך יותר. אז בריצה הראשונה הוא התחיל במקום שני, הוא היה חייב לעבור במקום הרביעי, והוא סיים במקום 12. כלומר, כבר יש לנו מקום אחד שמתאים. אנחנו רואים שבשתי הריצות האלו, אמנון היה במקום ראשון, שני, שלישי, הם לא מתאימים. בדקה אחת לפני האחרונה, אנחנו רואים שאמנון התחיל מקום שלישי וסיים מקום רביעי. כלומר, הוא היה במקום רביעי במהלך פרק הזמן, אך בסוף פרק הזמן הוא עדיין היה במקום רביעי. כלומר, זה לא פרק שבו הוא היה גרוע יותר בסוף פרק הזמן מ-4. ולכן יש לנו רק תשובה אחת שבה באמת אמנון היה 4 במהלך פרק הזמן, אבל הוא סיים במקום נמוך יותר. ולכן נקיף את תשובה מספר 1.